ערב טוב לכולם, תודה שבאתם, משפחה יקרה. תודה לאשתי שבנתה לי בית לתפארת, זה לא מובן מאליו. תודה למשפחה המקסימה שיש, לבן, לשקד, לכלות, לרינה, לכל המשפחה. אין דברים כאלה, זה לא מובן מאליו. משפחה כזאת אני מאחל לכל אחד בארץ. לא יכלתי לבקש משהו יותר טוב מאשתי היקרה, שאני מאוד אוהב אותה ומאחל לה שהזוגיות שלנו תפרח ותמשיך להיות לא פחות טובה מאשר עכשיו, שנתחזק בתורה, שלנו נכדים בקרוב, שיבנו בית כשר בישראל. אמן. ועוד חתונה. שיהיה לנו הרבה נכדים ונכדות, ושלא תשכחו להביא לנו את הנכדים והנכדות. וזה לא מובן מאליו שאני אוהב אתכם, אתם אוהבים אותי לבן ושקד. אתם יותר מהילדים שלי, אתם הכל בשבילנו. יותר אפילו מהילדים שלי, כמו ראש שלנו אוהב אתכם. ותודה רבה לכולם שבאתם ושימחתם את אשתי.